kalt alimois, ויוהויז וסצימויז, כולום עלויז לאומויז. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בזכות הזוהר הקדוש, נגאלים ישראל מן הגלות. עבודה יקרים, מאז שעומדי על דעתי, אני קורא בזוהר. אפילו שאתה קורא קצת, אפילו שאתה לא מבין מה אתה אומר. זה הדבר היחיד שאתה יכול ללמוד תמיד, בבוקר, בערב, בלילה. מתי שיש דינים, יש חסדים, כל הזמן אפשר ללמוד זוהר, ואפילו לגרוס אותו. אפילו שאתה לא מבין מה שאתה אומר, בין איש, בין אישה, זה עושה תיקונים גדולים בשמיים. קח אל לבך דבר קטן. ברגע שאתה עושה סיום זוהר, אתה מגיע לבית דין של מעלה אחרי גיל 120, מי יוצא לקראתך? רבי שמעון בר יוחאי בכבודו ובעצמו, הוא וכל החבורה שלו שעסקו בזוהר. אין דבר גדול מזה, מליץ יושר עליך. חוץ מזה שידוע שהזוהר, גם לקרוא משניות וגם זוהר, זה מתאר את הנשמה, מנקה את הנשמה. כל שנה, שנה וחצי, אתה יכול לציים את כל הזוהר הקדוש. ברוך השם, השם זיכה אותי כבר עד כה, זכיתי לסיים את כל הזוהר, כולל תיקוני הזוהר, 7 פעמים. ואני ממשיך והולך. כל יום אתה קורא, אתה יכול לקרוא קריאה השינה, סגולה שיש לבן אדם חלומות טובים, לקרוא זוהר לפני השינה. מובטח לו שאין לו חלומות שהם לא טובים, רק חלומות טובים. ולכן, עיקר העניין שלנו פה זה להתאחד כל עם ישראל בלימוד הזוהר הקדוש, בכדי לזרז את הגאולה, שזה מפורש בזוהר הקדוש. אומר רבי שמעון בר יוחאי, בזכות הזוהר הקדוש נגלים ישראל בגאולה האחרונה. בעזרת השם נזכה כולנו לגאולה השלמה בקרוב, אמן. Shamlu matzis rai toiru, adoy naini bar yuchoy.